הרשים אותי מאוד, מה שראיתי בחורה. נהוג אצלנו, כשקורה אסון, כלומר, יש תאונת דרכים או תאונת מטוס, מיד ממנים ועדת חקירה לבדוק מה קרה. השגיאה היא שלנו, שכאשר קורה דבר טוב, לא ממנים ועדת חקירה. בעצם מה שצריך ללמוד זה מהדברים הטובים, לא מהדברים הרעים. אני הייתי עושה ועדת חקירה, לבדוק איך חורה הגיע לאן שהגיע. לפי דעתי זה סמל ומופת ודוגמה למה שאפשר לעשות תוך זמן קצר. ושוב, תענוג לראות מה שרואים ולראות את התזמורת, את המקהלה. ו50% מהילדים שכולה בבתי ספר, עם 6 בתי ספר תיכוניים. תוכלנו אחד גם במגמה מכוננת, שנייה במגמה אלקטרונית, יצא מן הכלל. ומה שאני יכול להגיד לכם, כולם אומרים, הממשלה. הממשלה מן הסתם תרמה, גם מן הסתם יקבע מלידי פעם, ככה זה ממשלה, פעם עוזרת, פעם ביורוקרטיה. מה שאתם עשיתם זה נהדר, ממש נהדר. עם הנהגה באמת של מנהיג טבעי ועצמו על תואר אקדמי, דוקטור. ותאמינו לי, אף אחד לא יכול לעשות לכם מה שאתם עשיתם עצמכם. ומי שרוצה לחפש פתרון לבעיית הבדואים, יבוא הנה. ויראה איך עושים את זה. טוב שיש ועדות, וטוב שיש משרדים, וטוב שיש תכניות, בסך הכל, מה שאתם עשיתם, אף אחד לא יעשה. ברוח טובה, בהתלהבות, ראיתי את הדרך הארוכה, השאנס-אליזה של חורה. ראיתי את הבתים החדשים, דרכי אזור התעשייה, אז להתעמוק. ותאמינו לי, מה שאני חושב שאנחנו יכולים לעזור, ונעשה את זה גם, להגיד לעם בישראל ולמדינת ישראל שיש מקום ששמו חורה. ושממנו אפשר ללמוד דברים שלא כתובים באף ספר. למשל, לא ישים חוזה שלנו עם חורה, זה לא כתוב בשום מקום, הם מתנגדים. המצב בשטח יותר טוב מאשר המצב הכתוב. אני גם מעז להגיד את זה לגבי ירושלים. למעשה בירושלים יש שלום. מי שינסה לעשות מזה הסכם, יהרוס את הכל. בירושלים, הנוצרים מתפללים בכנסיות שלהם, המוסלמים במסגדים שלהם, היהודים בבתי הכנסת שלהם. אגב, כל התפילות עולות לשמיים, הממשלה לא מתערבת. מגיעות ישר לאלוהים. אנשים חיים ועובדים, יש גם תקלות. אם ננסה לנסח את זה בכתב, מלחמת עולם. כלומר, אנשים יותר טובים לפעמים במה שהם עושים עם מה שהם אומרים. אנחנו מתחילים לדבר, אנחנו מתחילים לקלקל. מתחילים לעשות הרבה רצון. ואני באמת מודה שמאז הביקור האחרון עד היום אפשר לראות בעין את השינוי העצום שעשיתם. אני מסתכל את השייך עבדאללה גם כן. תשמע, הבדואים בנגב אינם בעיה. הבדואים בנגב הם חלק מהנגב. ואי אפשר לפתח את הנגב בלי לפתח את היישוב הבדואי. מי לתת לו לחיות מצד אחד לפי המסורת הבדואית, ומצד שני לפי הצרכים המודרניים. ואין סתירות. אפשר להיות בדואי ודוקטור. אתה עומד בסתירה? אתה דוקטור, פסקת להיות בדואי. אתה בדואי, אתה דוקטור יותר או פחות טוב. מה ההבדל? אני שומע שיש לכם כבר, אמרת לי, 400 סטודנטים באוניברסיטאות. כמה? 120.
120 סטודנטים באוניברסיטאות, וחצי מהם זה בנות, שני שליש בנות. הם בונים את העתיד. קודם כל אני רוצה לכם. פשוט. כלומר, נשיא המדינה, אני גאה לכם. גאה לכם. הייתי מציע לכל הבדואים לבוא לכאן, ליום יומיים, לראות מה בדואים יכולים לעשות. שבוע הבדואים גם יבואו הישראלים, לא יזיק להם. ולראות מה היישוב עם רוח טובה, עם רוח מאורגנת יכול לעשות. בעיניי אתם באמת דוגמה. וכל דבר מתחיל בדוגמה. על כן אין לי לברך על מה שעשיתם. אני מבין שיש להם תוכנית עשור, ובחורה 50% הם למטה מגיל 18. אז עד שתגשימו את העשור הם יהיו 28, עדיין אנשים צעירים. אני בן 88 מרגיש צעיר. אדם בן 28, אז יש תוכנית, יש מי שיבצע את זה. הצוות שאיתי ואני בעצמי עושה את כל מה שאפשר. כדי שהדוגמה שלכם תיוודע בהרבה. וגם כדי, התחלתם כבר להיעזר במגזר הלא ממשלתי. אני בטוח שאתם מסוגלים למשוך הרבה משקיעים, הרבה אנשים עם רצון טוב. אנחנו נסייע כמיטב יכולתנו לעשות את זה. יש עובד ראשון שיש לו יחידת מחקר, ויש כבר שני נושאים שאתם מדברים בהם. אפילו בתחום ישראל, מה שאתם עושים לגבי הסביבה, ה-sustainability, הצד הירוק של החיים, מאוד משם. כן, בעצם אין לי מה להגיד, זה לברך על מה שנאמר, שהוא לא גמור. סיפים דברים, אבל יש להם תוכניות גדולות מאוד. אני גם שמח לראות כאן שבפועל יש גם שיתוף פעולה עם הממשלה, יהודה וחברים אחרים שרואים וגאים במה שאתם עושים. אני ברור להדריך אתכם, ברור לסייע לידכם, להיות חלק מכם. וקראתי את דוח גולדברג. אני מוכרח להגיד, הדוח הוא דוח, אבל מה שאני אומר כאן לא כתוב בדוח. לפי דעתי מה שקורה כאן הוא הדוח האמיתי. צריך לקחת דבר שהצליח ולחשפות אותו. וכן, למדתי להעריך מה שאתם עושים, אני גם יוצא מכאן, אני תקווה. אני רואה בני דור בדואי חדש, שלא רק גאה בעצמו, אלא גאה במה שהוא עושה. והבעיה בחיים היא לא רק מה להיות, אלא מה לעשות. וזה בכלל לא צריך להפסיק להיות בדואי, אבל כל בדואי יכול לא רק להיות חלק מהנגב, אלא גם החלק מקדם בנגב. אנחנו רוצים להתקדם ביחד. לכל התושבים, עניים, קשירים, משפחות, הילדים, אנשים. אני מודה לכם מאוד, וישר כוח, ונמשיך הלאה, לעשות מה שאפשר, לקדם את אשר אתם עושים. אתם תעשו, אנחנו נסייע. תודה.